נושא שאנחנו מאוד אוהבים, איך נשאר צעירים לנצח, נכון? מעיין הניעורים שלנו, מי הביא לנו את, את הסוד הזה? אז דוקטור וידר, מנהל מרפאות OR, עד היום, אנחנו כולנו מכירים את הבוטוקסים, את ההזרקות, היום אנחנו נדבר על זה. קצת סדר. בבקשה. רובנו מכירים את הטיפולים בבוטוקס ובהזרקה של חומרי מינוי, טיפולים שמיועדים בוטוקס לטיפול בקמטי הבאה, קמטים שנגרמים מכיווץ חוזר של שרירי הבאה, בעיקר בשליש העליון של הפנים. כי זה מחשש את ה... אנחנו מחלישים את השרירים ועל ידי זה מטפלים בקמטים. אוקיי. ובהזרקה של חומרי מילוי, ששם אנחנו מוסיפים נפח, אנחנו מאבדים נפח באור והקמטים נוצרים, ואז אנחנו מוסיפים נפח או ממלאים את הקמטים. אבל הטיפולים האלה טובים כאשר הקמטים לא נחרטו בתוך האור. כאשר הקמטים רכים, שהם צעירים יחסית. כשהקמטים כבר חרוטים בתוך האור, הטיפולים האלה לא מספקים. ואנחנו רואים הרבה אנשים שאחרי בוטוקס עדיין נשארים קמטים בגלל שהקמטים כבר חרוטים בתוך האור. וכאן אנחנו נכנסים לטכניקות אחרות שנדרשות כדי לטפל בקמטים שחרוטים באור, כמו שאמרתי. הטכניקות הקלאסיות הוותיקות הן טכניקות של קילופי אור, של פילינגים. כאשר הפילינגים מחולקים לפי הטכניקה שלהם, בעיקר פילינגים כימיים או פילינגים טרמיים עם לייזרים, ולפי העומק שלהם. כשאנחנו, אני רק אעשה סדר, זה לא הפילינגים שאנחנו מדברים בבית שמומלץ לעשות וזה נחמד, אלא אנחנו מדברים על פילינגים קשים יותר, עמוקים יותר, שזה רק קוסמטיקאיות מוסמכות, נכון? ורופאים. הפילינגים העמוקים נעשים רק על ידי רופאים. טוב מאוד. כאשר אם אנחנו רוצים לטפל בקמטים, אנחנו רוצים להסיר קמטים, אנחנו נדרשים לקילוף עמוק, לפילינג עמוק. כאשר הפילינג עמוק הוא טוב מאוד מבחינת התוצאה שלו, אבל יש לו הרבה חסרונות. החסרונות העיקריים זה שהטיפול כואב מאוד וקשה, חלקם נעשים בחדר ניתוח. הטיפול בעצם משבית את אותם אנשים לשבועות ארוכים, לפעמים לחודשים, לא נראים טוב, הפנים נפוחות, אדומות וכולי. הדבר, הבעיה העיקרית זה שאחרי הפילינגים העמוקים, אנחנו נשארים בדרך כלל עם גוון אור ללא צבע, ללא פיגמנט. עוד בעיה של הפילינגים העמוקים שהם מוגבלים רק לפנים. זאת אומרת, אנחנו באזורים כמו הצוואר, כמו מחשוף, כמו ידיים, לא יכולים ממש לעשות את הטיפולים, את הפילינגים העמוקים. וכאן נכנסות... אל תתייאשו, כי יש בשורה. כבר מספר עליה. כן. כבר מספר. כאן אנחנו נכנסים בעצם לשורה של טכנולוגיות שעושות קילוף, שעושות פילינג עמוק, אבל לא על כל שטח הרקמה, לא על כל השטח של האור. הפילינג הוא עמוק בנקודות. הוא על חלק מהרקמה. הטכנולוגיה נקראת fractional thermolysis, זאת אומרת, אנחנו עושים נזק באור עמוק, אבל לא על כל השטח, אלא בנקודות מסוימות אנחנו עושים את הנזק הזה, או המכשיר עושה, לא אנחנו, ובין לבין אנחנו משאירים רקמה שהיא בריאה. למה זה טוב? למה? כי א', הטיפול הוא קל מאוד, אנשים חושבים שהטיפול הוא אפילו לא כואב. היתרון הבא זה שההחלמה ממנו משבועות, זה ימים בודדים, וגם בימים האלה אתה נראה בסדר ואתה יכול להמשיך את היום שלך, לפעמים קצת מייקאפ, אבל לרוב לא צריך שום דבר. היתרון הכי חשוב זה שבעצם אנחנו לא מאבדים את הצבע של האור. אנחנו נשארים עם הצבע הטבעי שלנו, שלא כמו בפילינגים העמוקים על כל השטח, אנחנו נשארים עם הצבע הטבעי, ואנשים מאוד אוהבים את זה. בנוסף אנחנו יכולים לעשות את הטיפול גם לאזורי גוף אחרים ולא רק לפנים. והאפקט הוא, התוצאה הסופית היא אותה תוצאה הסופית? התוצאה הסופית היא אותה תוצאה. החיסרון העיקרי של הטכנולוגיה הזאת, שאנחנו לא מבצעים אותה על כל השטח, אלא אנחנו נדרשים לכמה טיפולים. בדרך כלל, שניים, לפעמים שלושה טיפולים, וזה בעצם החיסרון העיקרי לעומת הקילופים העמוקים על כל השטח. הנה, אנחנו רואים תמונה של לפני, שבועיים אחרי, ארבעה שבועות אחרי. אתה יכול להסביר לי למי זה... זה סוג של קמטים. שגם בחומרי מילוי וגם בטכנולוגיות אחרות בעצם אנחנו לא יכולים להגיע לתוצאה טובה. כן. ואנחנו רואים פה אישה לא צעירה שקיבלה טיפול ראשון וכבר אנחנו רואים שיפור משמעותי, בטיפול השני שיפור ניכר. אני חושב שבטיפול השלישי אם נעשה לה אנחנו לא נראה כמעט כלום, ובעצם אנחנו בלי שתפסיק את חייה, בלי שיהיה לה טיפולים טראומטיים וכואבים, והיא נשארת עם גוון האור הטבעי שלה, אני חושב שזאת אופציה מאוד מאוד חשובה ומגיעה שלכם. במקביל אנחנו נראה, זה המכשיר בעצם, נכון? זה המכשיר, כן, חברה ישראלית. למי זה מתאים? חברה ישראלית. למעשה אנחנו מדברים על נשים וגברים מגיל 40 ומעלה, כאשר להגיד גיל זה לא מספיק טוב, כי
גנטיקה משחקת, גורמים כמו חשיפה לשמש משחקים. אז יש אנשים שגם בפחות מ-40 כבר האור שלהם פגוע והרוס והם ייהנו מהטיפול הזה. יש אנשים ש-60 ויותר, אז קשה להגיד על גיל מסוים, אבל בדרך אנחנו באופן כללי מדברים גם על אנשים, גם על גברים, בשכבת הגיל 40 פלוס בדרך כלל, ולא רק על אזורי הפנים, גם על אזורים נוספים ש... אני רגע אפרד מכם ואני אשאל עוד שאלה קטנה. אנחנו סיימנו, ניפגש ממש בקרוב. תודה לכל מי שהשתתף, תודה שהייתם איתנו, תהיה יום מקסים.